לנתיבות ישראל עמוד למד זין שורה 4. אחרי הערה 37. לא התפשרות עם הגלות. לא, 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 לא. התנועות המשיחיות ושם שם מדעות. אז זה בפסקה המתחילה התנועות המשיחיות אחרי שורה שמינית וכן גם וכן גם תופעותיהן. טוב, אנחנו מדברים על הגאולה ועל משיחיות, אותו דבר, גאולה, משיחיות. שלוש שיטות ביחס בין התורה ומשיחיות. א', התורה שוללת את המשיחיות, ב', התורה מזיגה את המשיחיות אבל זו משיחיות מעוותת, ג', התורה כוללת משיחיות, תורה טהורה, משיחיות טהורה. השיטה הראשונה, משיחיות וגאולה זה אותו דבר, יש משיח ויש משיחיות. הרבה שואלים, האם המשיח זה בן אדם או המשיח זו תקופה, תופעה, השקפה? תשובה, שניהם. רמב״ם, הלכות מלאכים, פרק י' א', משיחיות, פרק י' ב', התבלבלתי, י' א', המשיח, י' ב', משיחיות. המשיחיות מתחילה לפני המשיח, ובזמן המשיח, ואחרי המשיח. המשיח זה לא תלוי בנו, זה שמימי. גם זה שואלים, משיח זה שמימי או אנחנו? המשיח זה שמימי, זה החלטה אלוקית. יכול להיות מחר, יכול להיות היום, אחר כך בכל יום. הוא אומר, הריני נזיר ביום שבן דוד בא, הוא מיד נזיר. בן דוד לא בא היום, למפרע הוא לא היה נזיר, זאת אומרת אם הוא שתה יין הוא לא צריך קורבן, ומיד למחרת הוא נזיר. המשיחיות זה תלוי בנו, משיחיות זה עמל, עבודה, לעשות עולם, עם ישראל יותר טוב, יותר אמיתי, יותר נכון, זה ארץ ישראל, מדינת ישראל, זה משיחיות. מה היחס בין אורו של משיח למשיחיות? אותו דבר. לא? המשיחיות זה מעשים, והמשיחיות זה אידיאולוגיה, מחשבה, אמונה, זה אורו של משיח. אורו של משיח זה לא משהו לפני? מה? אורו של משיח זה לא לפני התגלות המשיח? זה לפני המשיח, זה בזמן המשיח, וזה אחרי המשיח. כי הרי המשיח גם יהיה... הנצרות זה... משיח בלי משיחיות. כלומר, שום דבר, פלוק, משיח. ואנחנו אומרים לא. המשיח, המשיחיות, מביאה את המשיח. מזרזת, עוזרת. אנחנו המשיחיות, המשיח. הבאנו שלוש שיטות. אנחנו אומרים משיחיות ומשיח, אבל פה לא מדובר, אם כן שלוש שיטות. א', הדתיות
מתנגדת למשיחיות, הדתיות משלימה עם הגלות, זה לא גלות, זה תפוצה, פזורה, ככה אומרים, דיאספורה. פזורה, מה, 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 זה עובדה, זה לא שיפוט. גלות זה שיפוט, זה לא נורמלי. אקזייל, זה שיפוט. לא, דיאספורה, זה דווקא טוב, דיאספורה. ככה אפשר להשפיע על העולם, ערכים. ולפי השקפה זו של רפורמים, קונסרבטיביים, ליברליים, המשיחיות היא מרד בגלות. השקפה ב', המשיחיות נובעת מהתורה, מהדתיות. אבל היא מסולפת. היא לא מבינה מה זה תורה, מה זה משיחיות. שיטה שלישית, רבי עקיבא, רבי יומי גריידיץ, וכולו וכולו. ויש משיחיות של משיחי שקר למיניהם שסילפו, ויש משיחיות אמיתית. תהילים, פרק, שכחתי. למנסח לדוד להזכיר. פסוק ראשון. מה זה למנסח לדוד להזכיר? צריך לדוד אני מבין. אבל מה זה להזכיר? תשובה, רש"י, מדרש. המלך כעס. זרק את הצון, זרק את הרועה, החריב את הדיר. המלך התפייס, בנה את הדיר, החזיר את הצון. אמר הרועה ומאיתי, סוגריים דוד, בסדר, מזכיר. אם כן, משיח בסוף. קודם אדיר, אחר כך הצון, אחר כך הרועה. אדיר, בניין הארץ. הצון, עליין הארץ. הרועה, משיח. אבל כמובן, זה גם יכול להיות אחרת. אבל יש מדרש כזה. בסדר. יש הרבה מדרשים בכל הכיוונים וכולם צודקים והרמב״ם מכריע ואומר שאין לך חמינו דברים ברורים. כלומר גם אם יש מדרש שאומר משיח בסוף, ריבונו של עולם לא כפוף למדרש. אבל כתוב, בסדר, אבל יש עוד מדרשים, יש עוד סיבות, יש עוד. לפעמים יש גזירה רעה, עושים תשובה, נעשה טוב. לפעמים יש גזירה טובה, חוטאים, מפסידים, וכן הלאה. וכן גם, תופעותיהן האחרות החלקיות שבינתיים. אף הן תופעות חלקיות. מה זה חלקיות? משיח, משיחיות,
מבולבלת, חלקית. כלומר, נעלה לארץ, אבל מצוות כבר לא צריך, או חצי צריך, או תשעה באב כבר לא צריך, כי שבתאי ספירה ומשיח, זה חלקי. בלי מלך, עם מלך. וכן גם תופעותיהן האחרות, החלקיות, רב כי אבא זה לא חלקי, זה תורה שלמה, כל התורה. אף הן לא היו מצד עצמם בניגוד אל התורה ודתיות בכללן. הם לא נגד כלל התורה, נגד חלק. תשעה באב, לא. עכשיו בתי צפי, הוא נגד איסורי עריות. זה, זה, זה מקביל. מותר, מותר. כי יש 42 עריות נגד שם בין 42 וזה. אבל הוא לא נגד התורה. הוא בעד התורה. אבל הוא מסלב את התורה. או הוא לוקח חלק מהתורה. חלק כן, חלק לא. אז הם לא מצד עצמם בניגוד אל התורה ודתיות בכללן, באופן כללי, אלא בחלקן כן, לכן כתוב תופעות ואחרות החלקיות, אלא דרבה, קורות בשמן. כל אלה מדברים בשם התורה. ומהן מקושרות עם התעוררות תשובה והתחזקות בתורה ומצוות. צריך לעשות תשובה. עכשיו זה עצמי, צריך לעשות תשובה. כמובן, התשובה שלו היא לא נכונה. לעשות תשובה. ובכן הלאה. הרמב"ם. כעת יאמר ליעקב. פסוק, נבואת בלעם. ירושלמי, כעת יאמר, חזרת הנבואה. מתי? כעת, אותה עת. כשבלעם אמר את זה, זה באמצע, תוסיף. מתי זה היה? 2488. נכון? סיעת מצרים, 2448. כפול, 4,700, 5,800, 4,800, 600. טוב, הבנתם. 4,800, זה 900 וגרושים. כפול, הכפול של 2,448. אז, אומר הרמב״ם, תתחדש הנבואה. הוא אומר, זה מסורת במשפחה שלנו. הוא לא אומר, זה ירושלמי. ארבעת אלפים שמי מאות שבעים וארבע. עכשיו זה 5,084, זה לפני 800 שנה. כלומר, בזמן הרמב״ם זה אוטוטוט. זה באיגרת תחילת המתים. או באיגרת תימן, באיגרת תימן. אל תתייאשו חבר'ה, הנבואה תחזור, 2,480 של רוז ובריאו. זה מסורת במשפחה. אבל זה ירושלמי. זה מסורת במשפחה, לפי ירושלמי. אז למה הוא לא אומר ירושלמי? ירושלמי, החכמים. מסורת במשפחה, זה מיוחד. קושיה. לא קרה כלום. זה
זה קושה על כל גדולי ישראל שנתנו תאריכים ולא קרה כלום. תשובה, קרה. קרה שלב במשיחיות. מה שאתה רואה, מה שאתה לא רואה. קרה משהו. בשנת מזרה יבוא המשיח. שום משיח. גירוש ספרד. זה חלק מיית המשיח. כי הרגישו בספרד כאילו זה ירושלים. גירוש ספרד. כל העולם חרב. משיח. ככה כותב המהר"ל. גירוש ספרד, שלב בביאת המשיח. בספר נזר ישראל. אז מה קרה בשנת 5784? הנבואה חזרה? כן. רבי שמואל החסיד, רבי יהודה החסיד, בעל הרוקח, רבי שמעון ממגנצא, ענקי עולם באשכנז, חסידים עליונים, קדושים, לא בדיוק נביאים, זה מובן, זה, אבל השראה עצומה עליונה. התוספות מביא, אחד מבעלי התוספות קורא לו הנביא, שכחתי מי. לא הנביא במובן ישעיהו, אבל במובן, זאת אומרת, אישיות מופלאה, עליונה, זה אפשר לתאר. מה שנקרא חסידות אשכנז. זאת אומרת, הייתה להם ספר חסידים, רבי יהודה החסיד. השפעה עצומה. לא כולם נעשו חסידים בדרגת ספר חסידים של רבי יהודה החסיד, זה ברור. אבל זה השפיע. יש הלכה, יש הלכה, אבל הוא מושך לחסידות שאי אפשר לתאר. ספר חסידים צריך לקבל על עצמו ייסורים, לחפר על עוונות. אחד היה שוכב בלילה בחוץ, איפה שיש חרקים עוקצים אותו כל הלילה. אחד היה לוקח גחלים בוערות, שם על הבטן, סועג ברוב כאב. תלמידו אמר לו, הרב, ביטול תורה. הוא יגיד לרב, הוא חלם, חלום, שהוא בגן עדן. אני יכול לראות מקומי בגן עדן? יפה. אפשר לראות מקום של רבי? גבוה מדי. יצורך בבוקר, מפויס. אז אתם יכולים ללמוד ספרי חסידים. זה חשוב מאוד. אבל לא להתחיל לקיים כל מה שיש שם. זה לא מדרגה שלנו. לא משנה, אשכנזים, ספרדים, משנה. הרבה מהספרדי, אז מה? מה זה משנה ספרדי, אשכנזי? זה שטויות. כלל ישראל. כשהייתי בשיעור א', כנהוג הייתי תוסס. אחד שואל אותי, אתה אשכנזי או ספרדי? אמרתי לו, מה זה בדיוק? מה זה? מה, אתה לא יודע? לא. אבל זה חשוב. אם זה חשוב, אני אטפל בזה. רגע, אבל ההורים שלך, אשכנזים או ספרדים? אין לי, אני גר צדק. אבל אם חשוב, אני אטפל. מורת, הוא אומר, איך אתה גר צדק ואתה עולה לדוכן כהן? לא, אני התגיירתי להיות כהן. אין דבר כזה. אתה תגיד לי, אין דבר כזה. שאלתי רב גדול מאוד, הוא אמר אפשר. איך קוראים? הוא לא זוכר. עם זקן לבן וזה. מורת, הוא אומר, לא נכון, אתה לא גר צדק, אלא בוא, זה. אז אל תשאל אותי. אם אני אשכנז או ספרדי, אל תעצבן אותי. בסדר. משיעור א', אוהבים ככה, אוהבים אנשים, אחר כך נרגעים. טוב, אז אם אתם כבר משיעור א',
פספסתם. שטויות. אם כן, חלקי. כן. מה זה דואלים מצד עצמן בניגוד על התורה? מצד אחר הם היו? יש חלקית נגד התורה. מצד עצמם לא. זאת אומרת, יש אחד, הוא חילוני. הוא אפיקורוס, הוא נגד התורה. יש אחד, הוא דתי לייט. דתי, איך אומרים, רצף. הוא לא נגד התורה. אבל הוא... חלק כן, חלק לא. הוא ספרדי מסורתי. הוא לא נגד התורה. חלק הוא מקיים, חלק... חליק. חליק. חליווה. זה לא... לא להילחץ. זה... ודאי הוא שומר שבת. אבל הוא נוסע באוטו. אבל אסור. חליק. אז הוא לא באופן... עקרוני בכללה כלל התורה מבטל אלא הדרב הקורות בשמן הוא טוען שהוא בשם התורה המשיחיות המבולבלת שלו ומהן מקושרות עם התעוררות תשובה והתרסקות תורה ומצוות הדרב צריך לעשות תשובה וזה שבתי צבי בתי כנסת מפוססים מלא עשו תשובה, תשובה לא נכונה, אבל עשו תשובה. אולי החלק כן, לא יודע. כי אני המשיח, זה משיח, זה לעשות תשובה, לא? היו רבנים, מול שבתי צבי, שתקו. אמרו, מה אכפת לנו שהוא משיח שקר? חוזרים משבועה. מה טוב? כמובן, זה לא טוב. לא בונים על שקרים. אחר כך השקר יתגלה, הכל יקרוס. עם ייאוש עצום. לא היו דברים מעולם שהמשיחיות של התנועות המשיחיות בכלל הייתה כופרת בסמכותם הנצרית של דיני התורה. ואומרה, מצוות בטלות נתית לבוא. כלומר, הם לא כפרו בסמכותה של תורה, אלא הם סילפו. באומרה מצוות ביתות יבוא. הם לא, חלק מהמצוות בטלו, חלק לא. אבל לא כל התורה בטלה. הרי הוא מדבר בשם התורה. גם הכופר, שבתי צבי, ועוד ועוד. דבר בשם התורה. אבל יש מאמר מצוות בטלות לעתיד לבוא. רגע. הם אמרו חלק בטל. לא הכל בטל. בסדר. עכשיו, אנחנו חייבים לפתוח סוגריים. המאמר במצוות בטלות לעתיד לבוא זה בגמרא. או במדרש, לא זוכר. אז צריך להסביר את זה. האמרה הזאת נאמרה, נידה סמך א' עמוד ב', מאותו המורה המופלא, רב יוסף. רב יוסף היה המורה מופלא. כל המורה מופלאים, אבל הוא מופלא בריבוע. רוצים לדעת למה הוא מופלא? עמוד למדה, שורה... שש, הערה 17. מבין המוראים, רב יוסף, ראש ישיבת פומפדיטה, הנקרא בשם סיני, ושהכל צריכים לו בידיעת התורה, הוא העומד על משמר הוודאות וחיוביות של משיח לישראל. הערה 18, שמתנגד בהתקפה של שר אלי מרי ורבי הלל שאמר אין משיח לישראל. כלומר, רב יוסף, סיני. רבה עוקר הרים. עוקר הרים, סיני. מעדיף? סיני
הכל צריכים לו. סיני זה יותר מיוקר הרים. אם כן, הוא גדול הדור. מידיעת התורה. הוא אומר, רבי הלל, זה לא הלל, זה רבי הלל. רבי הלל אמר, אין משיח לישראל. כבר אכלו בימי חזקיהו. כלומר, הייתה אפשרות שחזקיהו יהיה משיח, הוחמצה, אין משיח, לא, פספסנו. רש"י, תהיה גאולה, אבל בלי משיח. אה, גם זה טעות, אבל לא, לא עד כדי כך. אמר הרב יוסף, שר אלי מרא, מרא, אדונו, הקדוש ברוך הוא, יסלח לו על מה שהוא אומר. כי הרי יש נביאים אחרי חזקיהו שמדברים על המשיח. והוא מתאווה לו עם כל מעוררות חבליו. שעשרה אמר לבית המשיח, יתה ועסקה דייתי בתולי דיקו בידה חמרי. יבוא ועסקה לשבת בצל גללי חמרו. כי רבי יוחנן אמר, יתה ולא אחמינה, יבוא המשיח ולא יראה אותו. שיבוא לפניי או אחריי. אבל שלא יהיה. למה? חבלי משיח. בסדר, מותר להתפלל. הוא לא אומר שלא יבוא משיח. שיבוא משיח, ואם אני יכול להיות, לפני כן, או אחר. אמר רב יוסף, יבוא וישב בצל גללי חמורו. כלומר, הוא מודה שבימות המשיח יהיה קשה. חמור, גללים, צל, אבל הוא מוכן. או, מסירות נפש. חבלי משיח, עקבתא דמשיח, צרות משיח. גם עכשיו יש אומרים, משיח בא עוד מעט, כי יש לנו חבלי משיח. א', אתה לא נביא. ב', פעם ראשונה שיש לנו זרות, זה גרושים לעומת זרות שהיו לנו. שואה ופטיורה וגזירות תח ותת וגזירות תתנו. אל מלא חכמים שוכן במחומים על גזירות תתנו, מסעי הצלב. מה, נכון, זה היום מה שקרה, 1400 ושבויים ופצועים וחורבן, יישובים, נכון, זה צרות. מהצרה תצא ישועה, בעל מלחמות מצמיח ישועה, זה בטוח. על כל גם בארץ היו פוגרומים, תפריש פי א', תפריש פי ת', אחרי כל צרה, אומר הרב קוק, תצא ישועה, בטוח. גם מהצרה הזאת, ישועה. איזה? לא יודעים. אפשר לשער. אבל זה לא שפתאום יבוא המלך אליך, לא, וכולו. זה אף אחד לא יודע. הכל בנים, ימות המשיח, זה כרוך וצרות. השואה, אחר כך יהיו פה פוגרומים, וכולו. מלחמה זה כבר דבר אחר. זה לא פוגרומים, זה מלחמה. תמיד יש מלחמות. וברוך השם, באים להכות בנו, אנחנו נקים בחזרה. אני מעדיף שלא יבואו להכות, כן, גם אני מעדיף. הבעיה של חמאס הוא לא מעדיף. כן, זה בגלל שהזכרנו פה המורה המופלא, רב יוסף. אז הסברנו את הביטוי מופלא. מה זה אומר אז מצוות תלמיד לבוא? עוד לא הסביר. הוא אומר, זה מאמר של רבי יוסף, שהוא המורה מופלא. אז אם הוא אומר את זה, הוא יודע מה הוא אומר. הקובע את מסקנת חיבת המצוות לפי ערך חיובן. 42, גדול המצווה ועושה, ממי שאינו מצווה ועושה. כלומר,
למלא חיובו, זה יותר גדול מלהתנדב. מצווה זה יותר טוב מחומרה ומידת חסידות. אתה יכול גם מצווה, גם מידת חסידות. למה גדול המצווה ביוסף ובסביב? לכאורה. אם אני מצווה, מה החוכמה שאני עושה? אם אני לא מצווה, זה מדרגה. תוספות, יצר הרע. כשאני מצווה, אני צריך לרבוש יצר הרע. כשאני לא מצווה, בא לי, בא לי, לא בא לי, לא בא לי. תוספות. הרב קוק מסביר. אם אני מצווה, סימן שזה הטבע הישראלי המוחלט. לא מצווה, הכוונה. זה תוסף. הוא סיפורי צדיקים עליי. כשהייתי סטודנט, הייתי אוכל במסעדה לסטודנטים, כשרה. היו שולחנות, שישה. יושב מולי רב רפורמי. אומר, אני לא מסכים עם מה שאמרו חז"ל. כי הוא באותה רמה. שהמצווה ועושה גדול מן המצווה ועושה. הוא אומר, אם הוא מצווה ועושה. הוא לא מצווה והוא עושה. אמרתי, אם הוא לא מצווה ועושה, הוא מצווה והוא עושה. הבנתם איך מדברים בדמגוגיה? לא אומרים כלום, אבל הטון אומר, הוא מצווה ועושה. הוא לא מצווה ועושה. הוא לא מצווה ועושה. הוא מצווה ועושה. עכשיו חידוש. אבל יודע לי כבודו שגדול המצווה ועושה מהמצווה ואינו עושה. זה חידוש שלי. גדול המצווה ועושה והמצווה ואינו עושה. זה לא חידוש גדול, אבל טוב לו לאדם חידוש שלו ממאה חידושים שלנו. אם כן, אתה לא יכול לחשוד ברב יוסף שהוא אומר מצוות בטלות לעתיד לבוא. כי הרי הוא אומר גדול המצווה. אתה מצווה, אתה חייב. אז על מה הוא אמר את זה? לא על ימי המשיח, שבהם אין השתנות מסדר חיי התורה. מצוות, אותם המצוות. כמו שאין בהם השתנות מסדרו של עולם הטבע, 43, הלכות מלכים פרק י' א' וי' ב', הרמב"ם אומר, אל יעלה על דעתך שבימות המשיח ישתנו, ישתנה מנהגו של עולם. מנהגו של עולם זה חוקי הטבע. לא, אותם חוקי הטבע. אתה רוצה לאכול, צריך לעבוד, להרוויח כסף. אז מה זה וגר עם כבש, זאב עם כבש? משל, אנחנו הכבש, הם הזאב. בינתיים, הכבש קנה רובה ויורה על הזאב. זה משל. ונמרים גדי הרבה, זה משל. חוקי הטבע, אותם חוקי הטבע. ואם לא תלבש סוודר, תצטנן. חוקי הטבע לא משתנים. וגם חוקי התורה לא משתנים. אחד מסימני היכר של המשיח, שהוא מקיים כל המצוות. לומד תורה ומקיים מצוות. ואליהו הנביא בא להחזיר בתשובה. אם כן, מצוות לא בטלות בימות המשיח. אין דעה במחלוקת לגבי בגר זאב עם כבש, שרבי שמעון אומר שהטבע שלהם משהו. יש אומרים שזה כפשוטו. שחוקי הטבע כן השתנו. הרב"ן. שם, על הרמב"ם. בכסף משנה אומר, נחיה ונראה. כשזה יהיה, נבדוק.
אבל זה, אבל כולם מסכימים שחוקי התורה לא השתנו. אלא על מצב העולם העתיד לבוא אחר מיתת המתים ותחייתה. מצוות בטלות לבוא זה אחרי תחיית המתים. שזה עולם שאנחנו לא מכירים. למה? מה הסברה? שכמו שהמתים נעשים במיתתם חופשים מן המצוות. מי שמת הוא חופשי מהמצוות. בעולם הבא, בעולם הנשמות, אתה חופשי מן המצוות. אתה לא צריך ציצית, הרי אתה נשמה. איך אתה שם ציצית? אתה אוכל כשר, אין אוכל. צדיקי, אין אכילה, אין שתייה, אין, אין, רמב"ם, הלכות, תשובה, צדיקים יושבים, עותרותיהם ועשויהם ועוד משכינה. אז אין שם מצוות. מצד מה זה עצוב? כי מצוות, זה מוסיף קדושה, אבל אין שם מצוות. זה כתוב בפירוש. וגם עולם התחייה, מצוות בטלות. זה עולם אחר לגמרי. למה? שהמתים נעשים במיתתם חופשים, מית המצוות. המתים חופשים המצוות, וקמים לתחייה שכבר היו מתים, גם. וגם, הוא לא אומר את זה פה, גם סדרו של עולם הטבע משתנה. כי הדבר הכי הכי חזק בטבע זה המוות. ותחיית המתים זה התגברות על חוק הטבע של המוות. אין מוות. אז אתה רואה שזה עולם אחר. כן יהיו באותם העולם אופנים חיים כאלה שאין בהם מקום ומציאות לקיומם של כמה מצוות התורה. כמה? זאת אומרת, גם אחרי תחיית המתים לא קרה מצוות בטלות. ואהבת לך כמוך? לא, אפשר לשנוא, לא, לא, לא. אבל יש מצוות שבטלות. כמה? אז מה שכתוב מצוות בטלות לבוא, הכוונה, לא כל המצוות, יש מצוות בטלות לבוא. הרב קוק יש לו פירוש אחר. מצוות בטלות לבוא, שאתה לא צריך ציווי, אתה עושה בלי ציווי. כמו שדיברתי בטלפון, שהייתי שם במוטף עזה, במסיס חיל תותחנים, טלפנתי לה, לא יודע איך אומרים, התחתן עם נכדה שלי, תת חתן. אמרתי, מה הדרגה שלך? אין לי דרגה, אני קצין, אני נותן לך פקודה, תכף לסייט, תאהב את הנכדה שלי. הוא אומר, זה אני עושה בלי פקודה. אוכל שלה. אז מצוות בטלות לעתיד לבוא, שלא צריך ציווי. נעשה בעצמנו. מתוך זיכוך נפשי פנימי. זה פירוש אחר. זה יכול להיות גם ימות המשיח. זה יכול להיות גם היום. הודעה, משיעור א', התקבלתם לישיבה הזאת, בישיבה הזאת, שיהיה ברור, לא רוצחים. לא רוצחים. מה עזרה? תלמיד שיעור א', אני עושה את זה בלי ציווי הרב. אני לא מציע. זאת אומרת, יש הרבה מצוות או עבירות שאנחנו כבר לא עושים בגלל הציווי. הם טבע. וככה לאט לאט. אבל זה פירוש אחר. פה הוא מעדיף את הפירוש עתיד לבוא. יש גם איגרת. רב אחד אמר, אפשר אחת לשמוע, מצוות מתירות לעתיד לבוא. הוא אומר לרב קוק, יש גם מאמר מצוות לא מתירות לעתיד לבוא. לא קשה. על עתיד לבוא הוא כל כך ארוך, אפשר לדחוף בפנים כל הדעות.
אז יש לעתיד לבוא. שמצוות בטל, לא. קורבנות, בטלים לעתיד לבוא. או, זה מוצא חן. כי קורבן זה פרימיטיבי, מי זה קורבנות? אבל יש גם שקורבנות לא בטלים. הרמב"ם אומר, בשביל מה הוא כותב הלכות קורבנות? וגם אתה אומר בשמונה עשרה, יושב את העבודה. אם כן, הקורבנות חוזרים. אבל כתוב שלא חוזרים. לעתיד לבוא הוא מספיק ארוך. שיהיה תקופה שקורבנות חוזרים, ותקופה שקורבנות לא חוזרים. לעתיד לבוא, וכתתו חרבות העם לעתים, וחניתותיהם מזמרות, לא יישא גוי אל גוי חרב. ישעיהו. אבל כתוב גם בישעיהו, ואבוס עמים באפי, וארמסם בחמתי, ויז לארץ נצחם. מדוע אדום בלבושך מדם, ובגדיך כדרך בגת? והלכתי, ואין אישיתי. אני חייב לעשות. סתירה ישעיהו. אמרו החוקרים, לא סתירה. שני ישעיהו. יש ישעיהו שלום עכשיו, ויש ישעיהו כחניק, עוצמה יהודית. יש גם ישעיהו שומר שבת מחללו. ישעיהו שלישי, זה ישעיהו דוץ. ויש גם ישעיהו גר זאב עם כבש, זה ישעיהו טבעוני כזה. יש גם ישעיהו צדק, הוא סוציאליסט. יהיו לאחד עשרה ישעיהו. שאלתי את ישעיהו, איך הוא מרגיש? אמר, אין בעיה, מי ייתן כל המשם ישעיהו? זה לא אכפת לו. זה לא נכון, זה ישעיהו אחד. אז זה שלום או מלחמה? קודם מלחמה, ואחר כך שלום. כי דכתיב בלטינית, סיביס פסם, פרבלום. אם אתה רוצה שלום, סי, אם, ויס, אתה רוצה פסם, שלום, פרה, אכן, בלום, מלחמה. פעם היה אקדח, הם השתמשו בראשית היישוב, פרבלום. אקדח כזה, הוא לא מוקצה. אקדח הוא מוקצה. כי זה בשביל להרוג, כלי שמלאכתו, שמלאכה אסורה. אומר רב שלמה זלמן אוירבך, הערה, שמר שבת כלכתה, הרתעה. אז אם הרתעה הוא לא מוקצה, כי מותר להרתיע בשבת. זה לא מוקצה. חידוש. פרבלום. תחיל מלחמה. לכן, יש לעתיד לבוא כזה, יש לעתיד לבוא כזה. הגאולה, תסתכלו ברמב״ם, המשיח יעשה מלחמות. ועם המשיח יש שלום. נכון? הרמב״ם שם, פרק י"ב, כשתתיישב ממלכתו. הרמב״ם אומר, הרמב״ם יהיה כופה את העם לקיים תורה ומצוות. ואחר כך כתוב, ותמלא הארץ דעת את השם. אחר כך. שלבים בימות המשיח. אז זה מתרץ הרבה סתירות. גם פה. כן יהיו באותו עולם אופני חיים כאלה שאין בהם מקום ומציאות לקיומן של כמה מצוות התורה. נזכרתי. בגד של שוטפים מת, לבן, איך זה נקרא? תכריכים. מה? תכריכים. מותר כליים. כי המתים חופשי. יש לו כליים, בגד כליים, חבל לכסף, מה זה? למה הוא פטור מכיליים? כי אין לו גוף.
אין לו גוף. אז הוא פטור מגיליים, נכון? כלומר, זה לא שההלכה משתנה. המציאות משתנה. זה מה שאומר פה. אופני חיים כאלה, שאין בהם מקום ומציאות לקיום של מצוות התורה. אז בעולם הבא, אתה בלי גוף. מצוות כליים, בטלה. לא שהמצווה בעצמותה היא לא טובה, אלא במציאות הזאת, זה לא שייך. הרב, זה לא הטענה של הרפורמים? מה? זה לא הטענה של הרפורמים? זה לא. הטענה גם של הרפורמים? כן, ודאי, זה הטענה של הרפורמים. שהמציאות השתנתה. אבל זה אתה צריך להוכיח שהמציאות השתנתה. ודאי. הגמרא אומרת, שאני, זה לא אותו דבר. מותר לאכול בשר בחלב, לא. ומה עם בשר סויה וחלב שקידים, כן. יש לי הוכחות שזה מציאות אחרת. צריך להוכיח. אז זה גם באיגרות של הרב קוק. עכשיו, הרב הזה הוא אלכסנדרוף, אלכסנדרוף. קודם שחרתי את השם. העולם טוב. אז הייתה אז אופטימיות. כולם טוב, כולם צדיקים, כולם טובים, כולם שכיר, כל המצוות האלה, כן. פרסה מלחמת העולם הראשונה עם אכזריות, לא כל כך טוב. אז זה לא בדיוק שזה השתנה, אומר, המצוות זה לחנך את הבן אדם, הנחה. וכיוון שאדם מחונך, לא צריך מצוות. זה הסברה של הרב אלכסנדרוף. האדם לא, זה לא בדיוק שהוא מחונך. תתכונן נפשית. זה מלחמת העולם הראשונה, מה שנקרא מלחמה גדולה, המלחמה הכי אכזרית מכל ההיסטוריה. עד שבא מלחמת העולם השנייה, עוד יותר אכזרי. טוב, עד כאן דברים מאוד חשובים. הכל חשוב. למד ח' 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.